מיליון פרטים שלחתי לך ושני מיליון מכתבים אחת עם שם לצחוק בהציגה בבור את כל התושבים יוכי, ערב טוב נשמה. אנחנו חוגגים היום הרמת כוסית, לכבוד מה? לכבוד חג הפסח, אבל בעיקר לכבודו של המתנס, שהוא הגוף החברתי הגדול ביותר כאן במעלה אדומים. שמו הולך לפניו בכל המישורים. הנה דוגמה, הטלוויזיה הקהילתית שלנו, שבאמת מאירה את הדרך שלנו בפני כל האנשים וכל הקהילה הזו. אז אנחנו חוגגים את חג האביב, אומרים חג שמח לכולם, וגם מציינים את הייחודיות והמשמעותיות של המרכז הקהילתי שלנו. מה יש לנו במרכז הקהילתי? מה אין? מה אין? מה אין? יש קידום נוער, ויש אגף לתרבות ופנאי, ויש טלוויזיה קהילתית ורדיו קהילתי, ואגף הנוער, ופרויקטים התנדבותיים. אנחנו כמדי שנה רוצים להתכנס ביחד, ולהגיד חג שמח, להודות לצוות הנפלא של המתנס, ולספר להם שיש לנו עיר נפלאה בזכותם ובזכותנו. אני שמח להיות חלק מהצוות הזה, ואני מאחל לכולם שכפי שהם תורמים ביום יום כדי שיהיה לנו עיר נפלאה, כך שיהיה להם חג שמח ואושר עם המשפחה, ושיזכו להפיק ממה שהם עושים את המיטב. תודה רבה, חג שמח. חג שמח. שלום יקירי, אתה היום מתנדב חדש בטלוויזיה הקהילתית. איך אתה מרגיש? אני מרגיש בבית, אני עושה את מה שאני אוהב לעשות, ומקבל לימודים בצורה קבועה, מדריכים אותי חבר'ה נהדרים, וכל דקה שאני נמצא זה תענוג וחוויה. אתה אוהב את הטלוויזיה הקהילתית? אני אוהב את הטלוויזיה הקהילתית, במיוחד עכשיו שהתחלתי לעסוק בה. היום שאני עוסק בה, זה נותן לי הרבה יותר להבין מה זה הטלוויזיה הקהילתית. אני רוצה להודות לכל אחד ואחד מכם שהגעתם להשתתף הערב להרמת כוסית לכבוד חג הפסח שיבוא עלינו לברכה ולטובה. למול עינינו מטרות ויעדים שהצבנו לפנינו, ובעזרת השם נשלים את מה שהתחלנו לטובת העובדים והארגון. הרשו לי לציין ולברך את העוסקים במלאכה ועל שיתוף פעולה מצד ההנהלה והמתנס. יש לציין את מנהלת המתנס, מגיע למחיאות כפיים, שתמיד דלתה פתוחה לסייע ולהיות פעילה ושותפה לטובת העובדים והמתנס. שבעצם שאני רואה אתכם להבין איזה עוצמה יש למתנס בקהילה ובעיר. עוצמה של עובדים, עוצמה של מתנדבים. כולכם, כולכם הגדול, תושבי העיר הזו, נושאים כל שנה את מלאכתם, וכל כך הרבה אהבה ומתינה, וזו גאווה גדולה באמת לראות ולדעת שזה ארגון וזה המתנס שאני מדבר שם. המתנס של מעלה אדומים בשנים האחרונות קיבל מעמד מוביל בחברה למתנס. היום אולי זה נחשב למתנס הכי טוב שיש. זה בזכות, קודם כל בזכותכם. אבל אני רוצה לומר לכם, אתם באמת מלח הארץ. אתם הזרוע הטובה והימנית והטובה של עיריית מעלה אדומים בשירות האיכותי והטוב לתושבים. מגיע לכם את הכפיים, כפיים שלכם. בכל הענפים שלכם, אנחנו ממש מרוצים. אני אמרתי את זה כמה פעמים, כל פעם באו אליי חברי מועצה או אנשים אחרים שיעצו לי, תשמע, למה לא תקים אגף ספורט, אגף נוער, אגף תרבות אצלך בעירייה, כמו שיש בעיריית ירושלים, תל אביב, חיפה, בכל מקום. אמרתי להם, אני לא צריך, יש האויב של הטוב מאוד זה המצוין, ואתם מצוינים, אז אתם לא צריך להקים אגף בעירייה, אתם האגף של העירייה בכל המובנים, ואתם מייצגים את העירייה בכל המובנים, ואתם עושים את העבודה הטובה ביותר בכל המובנים למען העיר. אז למה צריך לשנות? מה אני עושה פה לא יודע, מה זה פה בכלל אני שואל, מי
מכל הצדדים אני שומע סרח פה זה ארץ ישראל פה זה ארץ ישראל, יא סרח פה היה דוד המלך חי פה אתה תחיה גם כן אינשאללה בארץ ירתי פרדוני אתם שרים ו...